פנטזיה אסלאמית הוא תוצאה, קודם כל שם של יצירה מוזיקלית בשם פנטזיה אסלאמית, מלחין מילי בלקירב, אחד היוצרים הנערצים עליי ביותר, מלחין רוסי. המיוחד במילי בלקירב שהוא נאבק בתקופתו בהשפעה הקיצונית הצרפתית על המורשת התרבותית הרוסית. המאבק שלו נוגע אליי באופן אישית ללב, בגלל מאבק דומה של אומנים בני תקופתנו הנאבקים על קיום התרבות שלנו בארצנו מול מצב מאוד מאוד קשה מצד גורמים רבים להכניע את התרבות שלנו לטובת תרבות זרה, בעיקר תרבות אמריקאית ותרבות גרמנית, בתחום המחול תרבות גרמנית בעיקר. ב-82 המורה שלי, הפילוסוף נפתלי אירוני, הוא בחר אז לעבוד על יצירה של מוסורסקי, תלמיד של בלקירב, שנקראת המחול הפרסי. בשבילי זאת הייתה, אני מודה, משימה בלתי אפשרית. החומר המוזיקלי היה זר לי מאוד. ואז הוא אמר לי, תתחיל להסתכל סביבך מה קורה. תהיה סקרן לאנשים שגרים מסביבנו. לי משיכה טבעית בלתי מוסברת לחלוטין למוזיקה של התחנה המרכזית. הייתי מוצא את עצמי שוב ושוב נעצר ליד הקלטות. מאוד משך אותי זוהר ארגוב, וזה מרגש אותי לחשוב שדווקא אני רוקד על זוהר ארגוב הערב, בדד. אחד השירים היפים שלו. אני לא מרגיש בודד הערב, אני מרגיש מוקף חברים ואוהבים, אבל השיר הזה נוגע לי מאוד ללב. שיעל הרמתי הזמינה אותי יום אחד לראות חזרה שלה ושל יעל מואב, רקדנית הבטן הגדולה, עם המחול מסע. ואז חיפשתי יצירה מוזיקלית לזה, יעל החליטה לשתף איתי פעולה. הלכתי לשוק של העיר העתיקה שלנו וביקשתי שם מבחור שמוכר קסטות מה הכי טוב. אז הוא נתן לי כמה שמות וביניהם הייתה וורדה, הזמרת האלג'יראית הענקית הגולה. ומתוך האוסף שלה אני בחרתי כמה דברים, אבל בחרתי להתחיל לעבוד עם נאר אל-רירה, אש הקנאה. והריקוד הזה נכתב ליעל מואב. זה המחול שצריך להירקד היום, השילוב של התפיסה הבימתית, התפיסה של קוריאוגרף מערבי, עם הלב והאהבה אל החומר המזרחי. לפני כחודשיים באכסדרה של התיאטרון הזה שאנחנו נמצאים בו, רקדה בחפלה גל חן, הפרימה בלרינה הגדולה, את המחול נאר אל-רירה. אלברט מרציאנו, הממונה הארצי על קידום תרבות ואמונות בשכונות, עבר במקרה. הוא ראה את גל חן רוקדת, ניגש אליי ואמר לי, איך דבר כזה אתה לא מעלה על הבמה? אמרתי לו, אם אתה רוצה, אנחנו נעלה. וכך קם הפרויקט הפנטסטי הזה, פנטזיה אסלאמית, כשעל הבמה הכוכבת היא גל חן, אבל מאחורי הקלעים נמצא אלברט מרציאנו. והוא לא לבד, נמצא איתו כל האגף לקידום תרבות ואומנות בשכונות. באופן מפתיע, נדבקו באהבה אל החומרים האלה, חומרים נפלאים, כל הרקדנים שלי. יעל הרמתי, הפרימה בלרינה הגדולה, לימור שמם. ללימור שמם כתבתי את יבהיה. קמי ניר פרידמן, איתן צ'רניס, דלית יששכר, טל לבני. נדבקו באהבתם לחומרים האלה, וקוטי בעצם מהפכה, ואנחנו מגלים שהחומר הזה הוא חומר שמדבר אל כל לב, אל הלב שבא מהמזרח ואל הלב שבא מהמערב. וזה הדבר המרגש בעצם שיש בתופעה הזאת של שלום על ישראל בירושלים. וכמה נפלא שהיום בירושלים, כשבונים את ירושלים, עולה פנטזיה אסלאמית. דלית יששכר. דלית. וזוהי גל חן. יופי, מצוין. מברוק, בהצלחה, וציפתי לאלברט מרציאנו, רגע, שהיה איתנו כל הדרך. כן.
ערב טוב וברוכים הבאים. חברי יושב ראש המועצה לתרבות ואומנות בשכונות, מר יעקב גיל, חברי המועצה, רקדנים, אומנים, יוצרים. אני מברך את ירון מרגולין כיו"ר המדור לנושא המחול, שיש לו פינה גם לקדם את אותם אומנים יוצרים שמאתרים אותם, שידם לא משגת זאת, לטפח אותם ולהביא אותם לעשייה טובה, לקבל ממנו את הנושא של לימוד, ואני רואה שיש מקום לכל הגוונים, יש מקום גם למקצוענים, יש מקום גם לחובבים, ויש מקום גם למתקדמים. ואני רוצה לברך את כולם, תודה רבה שבאתם, ערב טוב.